לכולם, אני שמח לראות אתכם ואני מתנצל על האיחור המשמעותי. אבל כפי שאתם רואים, לצערי וקצת לשמחתי, אני עמוס עד למאוד. הרבצת תורה, עשיית חסד, ולא תמיד אני שולט על סדר היום שלי. מכל מקום אני שמח לראות את הרב ואת כל התלמידים היקרים, ואני מבין שבאתם ממרחקים כדי ללמוד תורה, להשתשע בדברי תוארו. אני גם לא ידעתי עד לפני מספר דקות מה בדיוק אני אמור לעשות איתכם היום בבוקר, אם למסור שיעור או דברי חיזוק, ואמר לי הרב שטרום שלמדתם את הסוגיה של אין גט לאחר מיסה, אז נשתשע קצת בדברי תורה וקצת בדברי ברכה. הנחה יסודית במסכת גיטין ובעוד מקומות בש"ס, אבל בעיקר גיטין, שאין גט לאחר מיתה, ויש וריאציות שונות להלכה הבסיסית הזו. כאשר אדם ממנה שליח ועד ששליח מסר את הגט הוא נפטר לבית עולמו, כאשר אדם נותן גט על מנת שהגט יחול לאחר 30 יום בטרם עברו 30 יום והוא נפטר לבית עולמו. הנחה בסיסית שאין גט לאחר מיתה, ורש"י כותב מספר מקומות במסכת גיטין, דף י"ג, דף ת"ס, עומד בייס, ס"ו, עומד א', סגנונות שונים. אז בדף ת"ס ובדף י"ג כותב רש"י, אין גט לאחר מיתה כי היא כבר לא יש איש, אתה לא יכול לגרש אלמנה. וכאשר הגט אמור לחול, כאשר הגט מגיע לידה, היא אלמנה. אז אי אפשר לגרש אלא אשת איש, והיא כבר איננה אשת איש. וכי יוצא בדבר בשחרור עבדים או כי יוצא בהם. קצות החושן, קפ"ח, סעיף קודם בייס, כותב חידוש עצום, והוא שואל על דברי רש"י. רש"י, למה רש"י כותב? משום שהיא כבר יצאה מרשותו ולא משום שהשליחות בטלה. קצות החושן רוצה להוכיח מדברי רש"י, שרש"י סבור כדברי הרמב"ם. מחלוקת ידועה בין הרמב"ם והרמב"ד, פרק ב' של הלכות גירושים, כאשר אדם מסר גט לשליח וטרם הספיק השליח למסור את הגט לאישה, נשתתה והוא שותה, ושותה איננו יכול לגרש. והרמב"ם כותב שהגט פסול. הרמב"ם אומר שהגט בטל מן התורה. כותב הרמב"ם בפרק הראשון להלכות גירושים כלל. בכל מקום בהלכות האלה, כשאני כותב הגט בטל, הוא בטל מדאורייתא, ואפילו מן התורה אין לו תוקף. כאשר אני כותב הגט פסול, הכוונה לפסול דאורייתא. וכל גדולי ישראל לדורותיהם, למן הראשונים שחלקו על הרמב"ם, עד לבית יוסף בהלכות גירושים, במשנה מלך ומחנה אפרים וכולם, כל גדולי האחרונים, אכן הניחו שלדעת הרמב"ם אין כאן אלא פסול דרבנן. לפי הרמב"ם, פסול דאורייתא. החזון איש הוא יחיד, וזה פשוט קטע מדהים בחזון איש. כאשר החזון איש משוכנע בסברה בדרכו, כל הרוחות שבעולם לא יזיזו אותו וקשה לשכנע אותו אחרת. מה האפיין של החזון איש? אני תמיד אומר לתלמידיי, בעיניי החזון איש היה אחד מהראשונים. הוא נזרק 500 שנה, נעקר מהאדמה הטבעית שלו, מסביבתו הטבעית, הוא נזרק 500 שנה כדי שבו שלנו יראה איך השונים עמדו. אז חזון איש עושה מפה באבן העזר, עוד ד', אומר, כל כך פשוט בעיניו, שכאשר אדם נשתתה, השליחות בטלה. אין דרך אחרת, אומר החזון איש. אז הרמב"ם כותב פסול, אין לבנות הלכה על טבע אחת. איך כותב החזון איש? מילה אחת. לא בונים הנחות כל כך דרסטיות על מילה אחת. ואני טוען לעומת החזון איש, במחילה מכבוד תורתו העצומה, אין לבנות הלכה על תיבה אחת, תלוי על איזה תיבה. תלוי מה זה התיבה. ומה רמב"ם כותב בפרק א' מגירושין,
שכאשר אני כותב בטל, זה בטל דיורייטה, וכאשר אני כותב פסול, זה פסול מדרבנן, בטל ופסול הם לעולם תיבה אחת. אז כנראה שלתיבה הזו הרמב״ם בעצמו כן נתן משקל. הרמב״ם מכריז, אם אותה תיבה היא בטל או פסול, אז אפשר לבנות הלכה על המילה הזאת. כך אומר הרמב״ם, אז איך החזוני שיכול לבוא ולומר שאי אפשר לבנות הלכה על תיבה אחת. בדרך כלל הוא צודק, אבל שאלה מהי אותה תיבה, איזה תיבה, איזה מילה מדובר. בכל אופן, כל האחרונים כולם הניחו, שאכן לדעת הרמב״ם, השליחות לא בטלה כאשר המשלח משתתה ושוב איננו יכול וראוי לבצע בעצמו את המעשה שהוא מסר לשליח. וכל גדולי האחרונים, ואני הקטן בעקבותיהם, פרשו את המחלוקת בין רמב״ם ורעבד בדיון מעמיק בגדרי השליחות. איך אנחנו מגדירים את עצם המושג של שליחות? האם שליחות זה האצלת סמכות? או שליחות זה ידה אריכתא? האם שליח בשפה המודרנית, בהגדרות מודרניות, האם שליח הוא כמו מיופה כוח? כמו agent? ומי שמינה אדם שליחות, השליחות מקבלת מלוא הסמכות לפעול בשמו למענו, או שמה השליחות זה רק כיד האריכתא? כאילו, איך אנחנו מגדירים את היחס בין שליח למשלח? האם המשלח פועל על ידי שליחו, או השליח פועל למען שליחו? וזה לא משחק מיני, אלה שתי הגדרות מאוד ברורות ושונות. האם המשלח פועל על ידי שליחו, או השליח פועל למען משלחו? וכנראה בשאלה הזו נכון פה הרמב״ם והרעבד. כאשר הרעבד סבור, המשלח פועל על ידי שליחו, אבל אם הוא שוטה הוא לא יכול לגרש. אם הוא לא יכול לגרש בעצמו, איך הוא יכול לגרש על ידי השליח? השליח איננו אלא כי יד האריכתא. מה שהוא לא יכול לעשות, איך שליחו יכול לעשות? הרמב״ם סבור ששליחות זה האצלת סמכות, ולכן השליח פועל למען משלחו. והשליח יכול לגרש, גם אם השליח כבר איננו יכול לגרש, משום שאין בו דעת. אבל השליח יש בו דעת, והשליח פועל למען. אז אני חושב שזאת ההגדרה הכי חדה להסביר במה נחלקו הרמב״ם והרמב״ם. רבים מן האחרונים שעסקו בסוגיה של שליחות אמרו פחות או יותר או יותר את אותם הדברים, אבל כל אחד בשפה שלו, אחד בלהיות יתרה, אחד באמינות יתרה. וזה מחקר מעניין בדרכי התלמוד. כי אלפי שנים שכולם עוסקים בשליחות, אבל דווקא כמה וכמה גדולים, בני תקופה אחת, מפוזרים ברחבי אירופה. כל אחד בשפתו, אבל פחות או יותר כולם הגיעו לאותה הגדרה ולאותה מסקנה. רבי יוסף אנגל היה מגדולי גליציה. והוא נעצום, היה אב בייסדים בקרקוב, בן דורו, רבי השמחה, בדווינסק, בסייף אור שמח, ברחוב גירושים, רב שמשקו בגרודנה, בשער היושב. כולם אומרים, יש שני דברים בשליחות, כל אחד בשפה שלו. אני אומר את הדברים, אני חושב בהגדרה הכי חדה, והכי ברורה. האם השליח פועל למען משלחו, או המשלח פועל על ידי שליחו? כך אני הייתי מגדיר את השאלה. אף על פי שכתבתי במנחת אשר, לא על מסכת גיטין, אלא על מסכת כיבושין, אני לא יודע בישיבה, יש לכם את הספרים שלי, שאני לא מקבל את עצם הגישה הבסיסית שיש שני גדרים שונים בשליחות. אני חושב שההנחה הזו נסתרת הסוגיה הבסיסית ביותר, ברש פרק בייסדי קידושים, משום שחזר שואלים, מניין למדנו בעצם הדין של שליחות, והגמרא מגיעה שלוש מקורות. אתם זוכרים מה המקורות? גירושים, תרומה, שחיטת הפסח. והגמרא שואלת, למה צריך שלוש מקורות? והגמרא אומרת,
צריכותה. ואתם מכירים את עצם המושג של צריכותה. אפשר לחלק בין זה לזה. אי אפשר ללמוד משחיתת הפסח כחולין בקודש אם לא למדים. אי אפשר ללמוד מגירושין, משום שגירושין ישנן בעל כורחה. אי אפשר ללמוד מהפרשת תרומה, כי תרומה ישנה במחשבה. אז כל אלה רק בדרך של דיחוי וצריכותה. אילולי כן היינו לומדים זה מזה, לדברי כל האחרונים הנאו, ששליחות לבצע חלויס שונה ביסודו משליחות לקיום מצווה, אז איך אפשר בכלל ללמוד זה מזה? מדובר בשני מושגים שונים, בגירושין זה חלויס, משחית זה פסח, זה מצווה. תרומה זה שילוב של קיום מצווה, אבל יש גם חלויס. בישיבות אנחנו אוהבים את המילה הזאת, חלויס. איך אומרים חלויס בעברית? לא יודע. חלות, חלות זה חלות שבת. חלות, חלות. אתם משתמשים בהגדרה הזאת? אז שמעתי מתלמיד של סביבות כמה לפני 50 שנה, שפעם רבחס לברמסקי מה שיהיו בישיבה, ותמיד צעיר הטריד אותו, הוא כן חלויס, לא חלויס. עוצר את השיעור ושאל אותו, אולי תסביר לי מה זה חלויס. תמיד היה נערוך. לפעמים חלויס היא מילה שאנחנו משתמשים בו כשאנחנו לא יודעים בדיוק מה אנחנו עושים בו מה. אז אומרים חלויס. אבל אני כן אסביר לכם מה זה חלויס. חלות. זה מעשה שיש בו לשנות סטטוס. לשנות מעמד. זה חלות. כל מעשה שבא לשנות סטטוס של אדם או של דבר. כל הקניינים מוגדרים כחלות. כי על ידי הקניין, סטטוס משתנה. הנכס או הדבר היה רשות פלוני או רשות אלמוני. הקידושים והגירושים הם חלות, כי הם משנים סטטוס של אדם. הייתה פנויה, עכשיו היא אשת איש. הייתה אשת איש ועכשיו היא גרושה. הפרשת תרומות ומעשרות גם אפשר להגדיר כחלות. למה? כי תבל הופך להיות פירות מתוקנים. חלקו הופך להיות קדוש בקדושת תרומה. הקדש זה חלויס, יכולנו הופך לקודשי. אבל כאשר מדובר בכתיבת הגט, כתיבת הגט זה לא חלות, כי אין כאן שינוי סטטוס. בדיקת חמץ זה לא חלות, מדובר בקיום מצווה. אפילו מצוות מילה איננה חלות. זה נכון שהראל יש לו דינים אחרים ממהול, הראל אסור לאכול תרומה בכל פסח, אבל זה לא חלות, זה רק מציאות, מכל מקום. אז אחרונים הנאו רוצים לחלק שיש שני דין ושליחוס. דין אחד, הצלת סמכות לגבי חלות, דין אחר של יד האריכת לגבי מצוות, ואני הוכחתי כפי שהסברתי לכם. לא ייתכן שני דינים של שליחוס שחלוקים ביסוד גדרם, כי אם כן, איך אפשר ללמוד זה מזה? אז למה הגמרא צריכה לומר צריכותא, ודיחוי באלמה למה אין ללמוד זה מזה, והגמרא לא אומרת שחיתס הפסח צריך ללמד גדר אחת של שליחות וגרו של ללמוד גדר אחר של שליחות, ולכן אני אומר. ישנם שני גדרים, אבל הם חלוקים בנואנסים. הדבר החשוב ביותר הוא שאדם יש בכוחו להציל סמכות לאחרים לפעול. וכל שליחות זה הצלת סמכות. זה יכול להתבטא בחלות, יכול להתבטא במעשים, אבל אדם יכול להציל סמכות לאחרים לפעול בשמו, בין במצוות, בין בקניין. הרבה, לא בדיוק הבנתי, איך אתה שינית? אמרתי שיש הלכה בסביבית זה שיש שתי סוגים של שליחות, ועכשיו אמרת שאתה משנה את זה, אבל לא הבנתי בדיוק איך. כן, אני משנה את זה שינוי קל. התחלנו עם הרמב״ם והרמב״ם ואמרתי מה שנראה לי ההגדרה היפה ביותר, הנקייה והחדה במה נחלקו? מה השאלה כאשר המשלח משתתה? משתתה או משתתה? משתתה, נכון? האם השליח עדיין יכול לפעול בשמו? אם נאמר שהמשלח פועל על ידי שליחו, אם הוא לא יכול לפעול בעצמו, הוא גם לא יכול לפעול על ידי שליח.
הם הגדר של שליח, אז השליח פועל למען משלחו, אבל השליח הופך להיות כוח עצמאי. הוא מפעיל את הכוחות שלו ואת הדעת שלו כדי לפעול למען זולתו, למען משלח. אז שיטת הרמב"ם בנתוניה, השליחות איננה ביתנה. אז אמרתי, רבים מן האחרונים, כאילו השראה מלאילה, אמרו פחות או יותר את אותם הדברים, והם אמרו שיש לא מחלוקת, אלא יש שני דינים בשליחות. שליחות בחלוץ, זה הצלת סמכות, שליחות במצוות, זה יד האריכתא. על זה אני מגיב ואני אומר, אני יכול לקבל שתי גישות בשליחות, אבל לא שני סוגי שליחות. כי אם יש שני דברים בשליחות חלוקים ביסוד גדרם, אז צריך מקורות לזה ולזה. ובדברי הגמרא בראש פרק של קידושין אנחנו למדים לא. אילולי הדיחויים, וזה לא בדרך של דיחויים בעלמא, היינו למדים את כל סוגי השליחות, שליחות או מגירושין, או מתרומה, או בשחיתות הפסח. למה הגמרא לא אומרת, צריכים שחיתות הפסח ללמד גדר יד האריכתא במצוות, בגירושין ללמד גדר אחר של שליחות, שהוא הצלת סמכות בחלות. לכן אני אומר לו, אלה רק נואנסים. אבל הבסיס, הגדר היסודי זה הצלת סמכות. ולכן יכולנו ללמוד את כל ההנחות האלה, זו וזו, כן. הצלת סמכות זה, השיח פועל למען הקיום. הצלת סמכות? יכול להתפרש בשתי הדרכים שיצא. ולכן אני מנסה לומר דברים מסודרים, אולי לא מספיק מסודרים. הצלת סמכות זה הגדרה בסיסית של שליחות, ועדיין אפשר להתפרש את הגדר של הצלת סמכות בשתי דרכים. הצלת סמכות לפלוני, להפעיל את כוחו למעני, או הצלת סמכות לפלוני, שאני אוכל לפעול על ידו ולמנות אותו כאילו להיות יד האריכת השני. ובכך נתנו פה הרמב״ם והרמב״ם. בקשר לשיטת רש"י, זאת אוכל שאני רוצה להוכיח שרש"י סבור כמו הרמב״ם. וכאשר המשלח משתתה, השליחות לא בטלה. אבל הקצות מפליג יותר מדי, ולדעתי הקדיש את השק, והוא מניח. שלדעת הרמב״ם, אפילו כאשר אדם מת, השליחות לא בטלה. ולכן רש"י צריך לומר, למה אין גבלה חמיסה? כי כבר אין את מי לגרש. כאילו יש מי שיגרש, רק אין לו את מי לגרש. ולכן אומר, זאת החושם בקוף בחט. לפי הרמב״ם, כשם ששליח יכול לפעול, כשנשתתה משלח, כך כשמת המשלח, אלא כאשר מת המשלח, כבר אין את מי לגרש. הוא יכול לגרש, אבל אין את מי, כי אשתו בלעיניה אש אפיש. ואני חושב שזה טעות. אין לדמות משלח שנשתתה למשלח שמת. כאשר המשלח מת, אשתו כבר איננה אש אפיש, באותה מידה שליחו כבר איננו שליח. ולדעתי זה אותו דבר. זה אותו דבר. כאשר הוא מת, אשתו כבר איננה אשת איש. כבר כשהוא מת, השליח שלו כבר איננו השליח שלו. מכיוון שמת אדם עבר ובטל מן העולם, וזה לא דומה כלל לנשתתה. אדם שנשתתה חי וקיים, ואשתו שלו, והבית הוא שלו, והשליח הוא שלו. ולכן, זה מחלוקת מובנת של הרמב"ם והרבי. האם השליח יכול לפעול? אבל כשהוא מת, מאותה סיבה שאשתו כבר איננו שליחו, גם שליחו כבר איננו שליחו, ואין לדמות כלל. וזה מביא אותי לשאלה עקרונית, שבספר שלי לא מספיק חידה. היום אני סבור קצת שונה ממה שכתבתי בספר, לא לגמרי שונה, אבל אני רוצה לחדד את זה יותר. אז רש"י בשתי מקומות כותב אין גט לאח המיסר, משום שהיא כבר איננה אשת איש. אבל בדף ס"ו עמוד א', וגם בכסוף בסדר בייז עומד בייז, כותב רש"י אין
גט להחמיסה, כי מי מגרש אותה? ובקסור הסדבייס כותב רשי, אין אמיתים מגרשים. לשון כל כך ברורה, אין אמיתים מגרשים. אז למה רשי כאן כן כותב שביהו, לא שאין את מי לגרש, אלא שאין מי שיגרש. האם אנחנו רואים בכך סתירה בדברי רשי? פעם חשבתי כן. רוב האחרונים חושבים שכן. זאת החושב חושב שכן. אני חושב שלא. הרבה מקומות בש"ס בבלי וירושלמי, אנחנו מוצאים ביטוי. חלה מטרי ותלת טעמי נוקד. לא תמיד אנחנו אומרים את כל הסיבות, ולא תמיד נאמר את אותן הסיבות. ואין בזה תימן כלל וכלל. ואני לא חושב שצריך הסבר למה כאן רש"י כותב טעם זה ושם הוא כותב טעם אחר. וזה בניגוד למה שכתבתי בספר שלי, שניסיתי בכל זאת ליישב למה רש"י פה כותב כך ושם הוא כותב אחר. אז הביטוי בבבלי הוא חד המטרי טעם הנקד. חד המטרי וקלס טעם הנקד. בירושלמי הביטוי הוא אחר. אבל זו אותה גישה. בירושלמי כותב. כאדם שעונה לחברו אחד מכמה תשובות שיש לו. יש לו כמה תשובות, אבל הוא מסתפק באחד. יודעים שאלו להם, למה אמרה שלא, אמרה שלא כותב אינמי, שני הדברים, גם בטד, גם יודעים. שאלה טובה, שאין לנו עליה התשובה, אבל אם חז"ל אומרים, אחד המטרי קלאס, אחד המטרי בקלאס סתם הנוקד, למה שלא נאמר אותו דבר ברש"י? למה אנחנו מדייקים יותר ברש"י מאשר חז"ל דייקו בדברי התנאים? וכשם שזה לגיטימי לגמרא לומר על חכמי המשנה שאמרו טעם אחד מתוך כמה טעמים, למה לא נאמר את אותו דבר ברש"י? מתי זה כן דיוק לגיטימי? כאשר הגמרא או אחד הראשונים מתרץ תירוץ דחוק, ויש לנו תירוץ הרבה יותר פשוט ומתיישב על הלב, אז אנחנו צריכים לשאול למה אמרו תירוץ רחוק כאשר יש תירוץ קרוב ממנו. למה אמרו תירוץ דחוק כשיש תירוץ פשוט ממנו? ואז אנחנו צריכים להסביר למה מה שחשבנו שתירוץ קרוב או פשוט הוא בעצם לא תירוץ נכון. אבל אני חושב ששני ההסברים האלה, אין את מי לגרש, אין מי שיגרש, זה באותה רמה. שניהם פשוטים בתכלית, ולכן אין בזה תימן. וכל הדיוק של הצוס הוא לא דיוק נכון. למה לומר שהשליחות בתהילה יותר פשוט מלומר שהנישואים בתהילים? וכי זה לא אפילו יותר פשוט. אז רש"י כותב, אין כתלה חמיסה, כי הנישואים בטלו, כבר לא יש את איש. באותה מידה, רש"י כותב במקום אחר, אין אמיתים מגרשים, אדם מת לא יכול לגרש. ולכן אני חושב שאין זה תימן כלל, שכאן רש"י מפרש כך, שם הוא מפרש אחרת, כאשר שני התירוצים פחות או יותר באותה משקל של שכנוע. אבל נשמע מהדברים של רש"י פה ופה, כדי שכל פעם סובר משהו אחר בעניין איך שהאחרונים הגדירו שליחות. לא, זה בדיוק מה שאני אומר. אז אתה אומר ש... אני חושב שזה טעות, אין לדייק מדברי רש"י כלל, ולא כדברי הצויס. הרב אומר את זה להסתמך על מה שהרב אומר שאין הבדל בין יד האריכת למיפוי כוח אל השם, בעצם ההצלת סמכות? לא. מידת כופר משהו לא. מה שאמרתי בגדרי השליחות עומדת בעינו. עכשיו אני מתייחס לדברי הקצות. קצות רוצה להוכיח מרש"י שהוא סובר כרמב"ם. ומכיוון שאני אומר לא, כי כשמת המשלח גם הרמב"ם יודע שהשליחות בטלה. אין כלל הווה מינא שהשליחות קיימת כאשר המשלח מת. כי כשם שאשתו כבר איננה אשתו, והבית שלו כבר איננו בית שלו, גם השליח שלו כבר איננו שליחו. אז הדרקושה לדוכתא, אז למה רש"י לא כותב שהשליחות בתהילה? זאת הכל שמדייק מרש"י, שהשליחות קיימת. ולכן רש"י צריך לומר שהאישות כבר איננה. על הקושיה הזאת אני עונה
למה עדיף לומר שהשליחות בטלה, מאשר לומר שהאישות בטלה? אני חושב שכשאין את מי לגרש, זה עוד יותר פשוט מאשר לומר שהשליחות, השליח כבר איננו שליח. אז למה צויס הקוישן חושב שרשי היה צריך לומר שהשליחות בטלה, ולא לומר שהאישות בטלה? ואני אומר, יש מקומות אחרים שרשי אכן כותב שהשליחות בטלה. אז למה כאן הוא כותב כך ושם הוא כותב אחרת? בעיניי זה לא תאמה כלל. אז יש כאלה שיאמר, הוא מזלזל בכבודו של רשי. הוא אומר שרשי לא גייד בלשונו. אני לא מזלזל בכבודו של רשי יותר מאפיי ברוב הזלזלו בכבודו של יוחנן ברש לקיש ורבי עקיבא ורב שמעון. הגמרא אומרת שזה לגיטימי, חודם את ליה לקלאס תמי נוקת, ואני אומר אותו דבר ברשי. ולדעתי זה דבר כל כך פשוט, שנתאמן הצוי שראה כמושלה בצורך לומר שרשי הוכיח שרשי סובב עם הרמב״ם, לא. כאשר אדם מת, יש כמה וכמה טעמים שכבר אי אפשר לתת יד לאשתו. אין את מי לגרש, ואין מי שיגרש. ופעמיים כותב רשי, אין את מי לגרש. פעמיים כותב רשי, אין עמיתים מגרשים. כי שתי הטעמים האלה באותו משקל, באותו מישור, ולכן אין לדייק למה רשי אומר כך ולא אחר. יש לפעמים שרשי כותב אינמי, אבל כפי שאני מוכיח מדברי הבבלי והירושלמי, אין לזה תאמה כלל. ולכן, בואו נסכם רק את הדברים. פתחנו בדברי הקצועי שרוצה להוכיח שרשי סובב כמו הרמב״ם. אני סבור שלא. כי שמת אדם לכל העם מבטלה השליחות. הצעתי נוסחה במען איך לבוא הרמב״ם והרמב״ם. האם אדם פועל על ידי שליחו או שליח פועל למען משלחו? הבאתי את דברי האחרונים שאמרו ששני הגדרות בשליחות נכונות, זה במצוות וזה בחלוץ. אמרתי, מדברי הגמרא מוכח, אין שני גדרים שונים ביסודם. שהרי אילולי הצליחותה יכולנו ללמוד את כל גדרי השליחות מותר למקורות. לכן אמרתי, כן, זה שני ביטויים של אותו יסוד, שאדם יכול להציל כוח סמכות אחרים בפועל בשליחותו. אבל עדיין אני אומר, יש כאן שני גישות יסודיות לכל המהות של השליחות, זה הרמב״ם והרמב״ם. ובאחרונה רציתי להנחיל לכם יסוד בדרכי התלמוד. מתי יש מקום לדייק? אם הרשב"א אומר כך ולא אחרת, מוכח שאין אחרת. לא תמיד זה דיוק נכון. רק כאשר התירוץ שהרשב"א אומר הוא תירוץ דחוק, למה הוא לא אומר תירוץ יותר פשוט? אז צריכים להסביר למה אין תירוץ יותר פשוט. אבל כאשר אתה מציע תירוץ שהוא לא יותר פשוט ומשכנע עם התירוץ שקוראים ברשעינים, אז הם יכולים להסכים לתירוץ נוסף. הם לא צריכים למד את כל התירוצים. ואם תספיקו לבדוק בנימוק יוסף בפור המציע דף למד בסוגיה שאם אמר לו אביו להתאמר בבייס הקורס כדי להזיר המידע, תראו ממש כדבריי מנימוק יוסף, כשהוא מתפלפל בדברי הר"ן, והוא אומר, הגמרא אומרת פעם אחת שאי אפשר להיכנס לבית פרעה, כהן להשיב המידע, משום שזה עשר ולא יש עשר. אבל אין להסיק מכך שאין טעם אחרת, כי זה לא בעינה. מה זה? כדבריי. אלה דברינו, כן. מה הוא כתב בספרו מחדשה? בספר שלי יותר השתדלתי לפלפל למה רשי כאן אומר טעם אחד ורשי שם אומר טעם אחר. אינני חוזר לי מהלום דשארתי בספר, כי הוא יפה ומתיישב, אבל עכשיו אני סבור שאין בו צורך. ופשוט מאז שנכתב הספר למדתי יותר תורה. כשאתה לומד עוד ועוד ועוד, אתה לפעמים משנה ניואנסים בגישות,
היום לא הייתי כל כך מפלפל לנסות להסביר למה פה הוא כותב רש"י שאין המתים מתרשים, ושם הוא כותב שהיא כבר לא אשת איש. הייתי פשוט אומר ששני הטעמים ברורים ופשוטים ונכונים, ורש"י לפעמים אומר את ההסבר הזה ולפעמים אומר את ההסבר הזה ובלי סיבה מיוחדת. בסופו של דבר, במי אנחנו אמורים ללמוד את דרכי התלמוד? מן האחרונים, למעלה מהם מן הראשונים. מה הגמורה? מה הברייסס? וכך למדו חז"ל, קודם את רבת לעשתה מן האחר. כן. ללמוד למה רש"י החליט להשתמש בספרה כזאת במקום אחד ולא... עוד פעם, אם יש הסבר יפה ומשכנע, הוא בהחלט לגיטימי. אבל אין לראות בזה תימה, ואין להגיע למסקנות לא מתיישבות על הלכות הקושייה הזו, וזה בדיוק הוויכוח שיש לי פה המחצות. אני רוצה לחדד את הדברים. אני תכננתי לומר דבר תורה ולהגיד לכם שלום, כי הזמן שלי מאוד קצר, אבל אם... אני מאוד שמח בדרך שהשיעור הזה מתפתח, כי יש לכם תלמידים מצוינים ואתם רוצים להבין, ולכן אני רוצה לחדד. קצות החושן יש לו קושיה על רש"י. למה רש"י כותב אין גט להכביסה? כי היא כבר לא אשת איש. למה, לא, למה רש"י לא כותב? כי השליחות בטלה. מה המסקנה שלו? מסקנה רחוקה כמרחק שמיים הארץ. שמה? רש"י לא יכול לומר שהשליחות בטלה, כי רש"י סובר כמו הרמב"ם, שבמשתת המשלך אין השליחות בטלה. אז יש לי שתי הסתייגויות. א', האם די בדיוק הזה לצרף את רש"י לצידו של הרמב"ם ולהרחיק אותו מן הרבי? אולי הרבי ימחה ויגיד סטופ? לא. אני חושב שרש"י שעיר צריך לעמוד לידי ולא ליד הרמב"ם. בדיוק הזה לא מספיק. חזק, להרחיק אותי מרש"י ולצרף אותו לרמב״ם. אבל יתרה מזה, לדעתי, כשמת אדם, גם הרמב״ם יודע שהשליחות בטלה. מת אדם עובר בבוטל מנוולו. זה שונה מהשתתה. כשאדם משתתה, אשתו עדיין אשתו, והבית הוא עדיין ביתו. אפשר ששליח, הוא עדיין שליחו. כשמת אדם, מאותה סיבה שאשתו כבר איננה אשתו, שליחו כבר איננו שליחו. וההנחה הזו פשוטה בעיניי. אז כאן אני שואל, האם הדיוק שיש לקצות, הקושה שיש לו ברש"י, בכלל מחייב תירוץ? ואם זה מחייב תירוץ, האם זה מצדיק לומר חידוש כל כך רחוק, שיש שליחות לאחר המוות? ולכן, לדידי, הקושיה ברש"י כלל לא קושיה. אז אם יש לך פירוש יפה, למה לא? תאמר את זה. אבל זה לא קושיה שמחייב אותנו לחדש תירוצים לחוקים. רש"י יכול היה לומר שבאמת השליחות בטלה, ובמקומות אחרים רש"י אומר שהשליחות בטלה. כאן הוא כותב שהאישות בטלה. וזה לא יותר, לא פחות משכנע, אבל לא פחות מובן מאשר שהשליחות בטלה. הבנתם את עיקרי דבריי? וזה קצת יסודות בדרכי התלמוד, שחשובים מאוד לתלמידים צעירים. עכשיו, ידידי, כבר מחכים לי בכל אני באיחור. עכשיו, ידידי, הקצות שמביא את מחלוקת הרמב"ם והטור, כמו שהרב הציג בהתחלה, שהטור, זאת אומרת שהגט בטל. אבל גם הטור כותב, שאם השתתה ונתרפה, לא צריך להימלך בו שוב. ואם זה בטל, אז למה לא צריך להימלך מחדש? לפי איך שהרב מגדיר, שזה בהצלה, רק מואנסים, אז אפשר להבין את זה. כן, בהחלט, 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 כן. יש הסבר ששוחק. כי אני אומר, זה לא חקוק בסלע, שני הגדרים האלה, זה לא מצוין. רבותיי, אני חושב שהיסודות שדיברנו עליהן היום, דיברנו עליהן בקצרה, אבל... הפוך בה והפוך בה דקולמו, וזה יסודות חשובים ביותר בסוגיה של שליחות, ואני חושב שיהיה לכם בתועלת גדולה. נהניתי מהשיעור הזה, ולא תמיד אני אומר את
השליחות שלכם והעניין שלכם והדרך שבו אתם מתפלפלים, ואני רוצה לברך אתכם. מי יתן שמבית המדרש הזה יצאו מרביץ יותר מיסור, מורי הוראה בישראל, שכולכם תגלו להיות למדנים עצומים, יראים את הקודש ברוך הוא ואוהבי שמו, ושנזכה תמיד לקדש שם שם.